ערב טוב. ערב טוב. עכשיו אני, לפני שאני אשאל כמה שאלות, ואתה תחליט מתי לעצור אותי, בקשר לבשר, עכשיו אני רוצה לדבר בקשר לבחירות. טוב, אני אשאל עוד שאלה, כי אם אני אמשיך עוד, זה לא יהיה עד הבוקר. רציתי עוד משהו, אבל זה ברח לי. אתה יודע מה? אני חושב שעכשיו באה לי שאלה. יש דבר אחד שמאוד מפריע לי. תמיד. לכל אלה שיצפו באינטרנט, בעתיד, או לכל אלה שילכו להרצאות. שילכו להרצאות, שישבו בשקט. הרב הוא כל כך חכם, הוא יכול להשתיק אותו מתי שנוח לו. כמו שעכשיו אתה יכול להשתיק אותי, ואני אשאר. בקשר לבשר, חבר שלי אומר לי, תשמע, פסח בא, בשר כשר למהדרין. אמרתי לו, איפה? הוא אומר לי, בעזון, בכפר ערבי. אמרתי לו, תגיד לי, אתה נורמלי? עכשיו אני רוצה לדבר בקשר לבחירות. אני אומר ככה, אני מסביר לאנשים שהרב אמנון יצחק לא הלך לבחירות. זה לא הוא רצה, זה פשוט מאוד הרב שלו אמר, ואנשים לא מבינים שגם לך יש רב. תגיד להם, אם הוא רוצה ללכת וזה לא הרב, אז הוא יכול ללכת עוד פעם, ועוד פעם, עד שיצליח, למה הוא לא הולך? זה, על זה לא חשבתי. אז תחשוב. אז מה נעשה עכשיו? נחשוב פעמיים. כן. עכשיו, רציתי עוד משהו, אבל זה ברח לי. אולי זה כתוב למטה. טוב, מה אני יכול להגיד, כבוד הרב? אין לי מה להגיד יותר. חזק ואמץ. אתה יודע מה? אני חושב שעכשיו באה לי שאלה. כשאתה אומר, אסור לשמוע את הזמרים האלה והזמרים, אז אומרים, אמנון אמר, הרב אמנון יצחק. זה לא הרב אמנון יצחק אמר, זה תורת ישראל אמרה. ואנשים לא מבינים את זה. אז כל הזמן מאשימים אותך. אותו דבר גם בבשר. מה אומרים? הוא אומר שהבשר לא כשר. הוא לא אומר, זה תורת ישראל אומרת. עכשיו יצאו כל הרבנים עוד פעם, הרבנים האשכנזיים, שאסור לשמוע את כל הזמרים האלה, גם כשהם שרים רק לגברים, לא בהפרדה. למה? למה? משום שזה הוללות וזה אלילות ואין דבר כזה. אז מה, הם פחים? לא הבנת, אסור, יש גזירת החורבן, גזירת החורבן, רק בשעת סעודת מצווה מותר, או במועד. מעבר לזה, בימות החול אסור לשמוע מוזיקה כשרה, עם כלי שיר, עם זמרים כשרים, אסור. כל בית שנשמע בו זמרה יחרב, אומרת הגמרא בסוטה ממחית. כל פעם אני אומר את זה מחדש ומתפעל, כשחילקו את הפליירים של הרב, שהרב אמנון יצחק יפו לכבר זיתים, שזה גובל בגבולה של טבריה, הכנרת התמלאה גשם. וכל פעם זה יוצא דבר מעניין, שמחלקים את הפליירים יורד השפע, ושאף אחד לא יגיד שקשה לו לבוא להרצאה, הגשם מפסיק, לכבוד הרב אמנון יצחק, שיבואו להרצאה ולא יהיה תירוצים לאף אחד. ברוך תהיה.